קוראים לי שמרית, אני עובדת בסבון כ-10 שנים, אני מנהלת מחלקת אריזה במחלקה המוסדית העסקית, ואני מכורה לסבון, אתם יכולים לראות את האמבטיה שלי בבית, הכל סבון, ובמה שאני הכי אוהבת להתפנק לי באמבטיה, זה הפילינג. אני מורחת אותו באמבטיה, והגוף מרגיש לי חלק ונעים והריח מדהים, ואחר כך הטיפ שלי אחרי האמבטיה, לשים את השמן שהוא גם לגוף וגם לשיער, ואני אחר כך מרגישה ממש ממש מושלם. אז זהו, אני רגע לפני האמבטיה הולכת להתפנק לי. ביי!